שר בומבה, לא נשמע לך כמו להיט? לא, לא, לא ממש. אתה קטן אמונה. תן לי ביט. סתיו, 61, כשזה קרה. הנשק היה חם, מלחמה הייתה קרה. חושוב אמר, אני לא מבטר. לקנדי יש טיל, אבל שלי גדול יותר, והייתה לו פצצה. כתבו בעיתון, 8 מטר אורך, 27 טון. קשרו אותה מלמטה, כי לא היה מקום בבפנים של המטוס, וקראו לה... שר בומבה. שר בומבה. היי גיא, אתה יודע מה חזק? מה חזק? פצצת אטום של 50 מגטון.